מה לעשות את זה, אם תהיו איתי לחצי שנייה. זהו, סידרתי את זה, עשיתי את זה אחרת, בלי הנפשה. אתם רואים עכשיו? כן? כן, רואים טוב. אז זאת אישה בת 50, אימא לחמישה ילדים, אישה סופר בריאה, שהיא ספורטאית, היא עושה הרבה מאוד ספורט, ולמעשה, ברגע יש לה קצת היפרתירואידיזם ומטופלת, ולפני שנתיים הייתה תאונת דרכים קשה, וסביב הדבר הזה היא בעצם עברה ניתוח וכל מיני דברים, לא קיבלה טיפול נוגד קרישה. ולמה אני אומרת שהיא לא קיבלה טיפול נוגד קרישה? כי אם אתם מסתכלים על הספירות שלה כבר ב-2017, אתם רואים שכבר ב-2017 היה לה קצת עלייה בכדוריות לבנות. המוגלובין יחסית גבוה לאישה. המוגלובין 16 לאישה זה יחסית הרבה, ויש לה כבר אז מעל 700 אלף פסיות. אבל אז אף אחד לא כל כך שם לב לזה. סביב הניתוח, התסיעות שלה עולות, ועדיין לא קורה כלום. עכשיו, אני רואה אותה בערך פה, לפני כמה חודש, בעצם בסוף 2019, בפעם הראשונה, יש לה בערך 900 אלף תסיעות, המוגלובין 15, כדוריות לבנות של 13 אלף, והפעם הבאה שאני רואה אותה, זה שנה אחר כך, היא מגיעה כבר עם תסיעות כאלה, אוקיי? ופה היא כבר מתלוננת על כאבי ראש. עכשיו, אני מזכירה לכם את העניין של כאבי ראש, כי ערן דיבר על זה במצגת שלו, כחלק מסימפטומים שיכולים להיות סימפטומים של תסמונת מיאלו-פרוליפרטיבית, אוקיי? אני שולחת אותה פה לבירור, יש לה ג'אק 2 חיובי, רמת אריתרופויטין ממש ממש נמוכה, לפעילות של פונבילברן של 23%. עכשיו, למה זה חשוב? כי זה נותן הבחנה מאוד ברורה, אוקיי? אבל, כמו שערן אמר, אנחנו את החולים האלה, למרות שבשלב הזה היה ברור לי על מה אנחנו מדברים, שלחתי אותה לבדיקת מח עצם, שאישרה את ההבחנה, אוקיי? עכשיו, הספירות הגבוהות האלה הם אצל אישה בת 50, בריאה לגמרי ברקע, אחרי חמישה הריונות יש לה טיפה לחוסר ברזל, ולמרות זאת יש לה המוגלובין של 15, אוקיי? שזה בהחלט משהו שהייתי אומרת שהוא מרשים. ואז בגלל הספירות האלה, שעד שאנחנו מסתובבים ימינה ושמאלה, עולות כבר למעל מיליון, כאבי ראש, אני מתחילה לטיפול בהידרוקסיאוריה. ועם טיפול בהידרוקסיאוריה, תראו מה קורה. תסתכלו על ההבדלים. תוך חודש, הספירות שלה מתנרמלות, אוקיי? עכשיו, כשהיא מגיעה הנה, אני מורידה לטיפה את המינון, זה עולה בחזרה. עכשיו, בשלבים האלה, אני קצת משחקת עם המינון של ההדריה, תראו את הספירות שלה היום. אתם יכולים להתרשם כי זה אמיתי לגמרי מהימים האחרונים. הדריה במינון לא גבוה, כאבי הראש נעלמו לחלוטין, הספירות שלה נראות נהדר, כל החריגות שאתם רואות זה בגלל הטיפול בהדריה, חוץ מזה היא נהדרת, כאבי הראש נעלמו, הפונבילברן התנרמל לגמרי. אוקיי? עכשיו, אישה כזאת שהיום בת 50, בעצם הטיפול הזה יכול לשמור אותה במצב מצוין עד 120, אוקיי? למה זה חשוב? כי עם ספירות כאלה גבוהות כמו שהיו לקודם,
הסיכון שלה לעשות אירוע טרומבוטי הוא מאוד משמעותי, לכן כן היה חשוב לי לטפל בה. אז זה אילוסטרציה אחת למה שאירן דיבר, ולחשיבות של העניין, בעיקר של נרמול הספירות בכדי להפחית את הסיכון לטרומבוזיס ולסימורים. אוקיי? המקרה השני הוא אישה, גם אישה מאוד צעירה, היא היום בת 36, עכשיו היא ב-2013 הובחנה כ-JAK2 פוזיטיב, מיילופוליפרטיב, בגלל ספירה שהיא עשתה באופן אקראי לחלוטין, אוקיי? מאז היו לה 3 הריונות. עכשיו תסתכלו על הספירות שלה, זה ההריון האחרון שלה. למה אני מראה לכם את זה? כי היא דוגמה פנטסטית לזה שבהיריון הספירות מתנרמלות, אוקיי? היא קצת יורדת בהמוגלובין, אחר כך היא עולה לאיפשהו 14 ואפילו 15, היא בדרך כלל עם ספירות של בין 600 ל-700 אלף, וכל הריון, אני מלווה אותה בשלושה הריונות, שניים מהשלושה ליוויתי אותה, 2014, 2017, 2019, היא מטופלת באספירין במהלך ההריון, לא מולקולר ווייט הפרין, כמו שאמרתי לכם, במשכב הלידה, ובין לבין היא אישה צעירה בריאה שנמצאת במעקב של ספירות דם. אבל מה שיפה פה זה העניין של רואים נורא יפה את, את ההתנרמלות הזאת. ולנו יש ניסיון שגם אותו פרסמנו, אפרופו העבודות שלנו, שמראות שבאמת רוב אנשים עם אסנשל טרומבוציטוזיס ופוליציטמיה יכולות במערך הריון לנרמל את הספירות שלהם בהריון, ויכול להיות שהם לא יצטרכו הרבה מעבר לאספירין. לא בהכרח צריך לתת להם טיפול ציטורדוקטיבי. אוקיי? Okay? אז זו דוגמה מצוינת לזה. עכשיו, תשימו לב לזה, אוקיי? Okay? ברגע שהיא מורידה המוגלובין בהיריון, אני נותנת לה ברזל מאוד מאוד מדוד ומאוד הדרגתי ותחת בקרה. אוקיי? Okay? אז זה עוד אחד מהנקודות שרציתי להעלות. אוקיי? Okay? המקרה השלישי מדגים משהו אחר. שוב, ערן עם האריתרומלאלגיה, אז זה מקרה שמדגים את זה. זה איש שהיום הוא בן 67. האיש הוא מדריך תיירים, והוא יושב שעות ארוכות באוטובוס. זה מה שהוא עושה ברגיל. עכשיו הוא לא ממש עובד, אבל באופן רגיל, האיש כנראה עשה מתישהו קריש ברגל, ואחר כך עשה עוד אחד, בין 2012 ל-2013. ובזמנו זה יוחס לזה שהוא באמת יושב הרבה מאוד שעות באוטובוס. הוא טופל בקומדין, וסך הכל היה לאורך השנים מאוזן היטב. אבל הוא חזר אליי אחרי כמה שנים שהוא לא היה במעקב, תחת קומדין, עם כאבים מאוד קשים בבוהן, כן? והוא בא מהאורתופד עם שאלה האם זאת יכולה להיות תופעת לוואי של קומדין. ואני מסתכלת על הספירות שלו ורואה שההמוגלובין שלו הוא כזה, אוקיי? 17, עם המתוקרית של 49. והיסטוריה של טרומבוזיס בעבר, ועכשיו יש לו תופעה של הכאבים האלה, ואני מסתכלת על הרגל, וזה לחלוטין אריתרומלאלגיה, מה שהוזכר קודם. ואז אני בודקת ג'קטו, ואכן יש לו פוליציטמיה ורה, והוא מקבל בנוסף לקומדין כרגע גם אספירין וגם מדרוקסיוריאה, וברגע שהספירות שלו מתנרמלות, הכאבים ברגל חולפים לחלוטין. אז זה גם אילוסטרציה לזה שצריך להיות ערים שלפעמים טרומבוזיס יכול להקדים את מה שאנחנו רואים בספירות, ואם אנחנו מסתכלים על זה נכון ונותנים גם טיפול שמוריד את הספירות, אז אנחנו לא רק מונעים את הטרומבוזיס אלא גם את
את הסיבוכים האחרים שאנחנו רואים. אז זה מה שאני יכולה לספר לכם כמקרים שנותנים אילוסטרציה למה שדיברנו עליו. ערן? כן, נראה לי שכדאי לפתוח לשאלות. אנשים בטח רוצים לשאול, אז לא חייב. יאללה, חכו את המומחים. עכשיו, אין כאן איזה שליטה במיוט, נכון? יש לנו את אופר שעוזר, אז פשוט מי שרוצה שיתפרץ. תדבר. אני אשמח לשאול שאלה. בטח. שדווקא קשורה לתקופה של עכשיו, של הקורונה, והחיסון, האם זה מתאים או שזה לא נושא ההרצאה? אני לא הייתי בכל ההרצאה. הכל מתאים. אין בעיה. מה לגבי... סטופ שייר דרך אגב, לסגור את זה. מה אני יכולה? לא, אני אומר ל... אוקיי. אז רציתי לדעת לגבי החיסון, אם יש אנשים עם ET שכבר התחסנו, אם יודעים מה ההשפעה של חיסון במצב שלנו. אני לא רואה למה זה צריך להיות שונה מכל... אגב, במוטציות? כבר חוסנתי פעמיים, אני מרגיש מצוין. סליחה? אני חוסנתי כבר פעמיים, אני מרגיש מעולה. כן? הבנתי. כן. מי ששאל אותי, אני רק אמרתי, קצת זהירות למי שמקבל טיפול נוגד קרישה, לא לקחת את הטיפול לפני הזריקה, זה הכל. אבל בהחלט מומלץ. אוקיי. התשובה גם יש ניסיון, יש אילו מטופלים. כן, כן. ואנחנו לא רואים איזשהו... אוקיי, יופי, מאוד מעודד, תודה. יש, אני יכולה להגיד לך ניסיון השבוע, סליחה, שהמנה השנייה עושה יותר תופעות לוואי. זה, אתם שומעים את זה בימים האלה מהאנשים, ולי היה כאב ראש, אני לא, אין לי כאבי ראש, שנים לא היה פתאום, אבל זה עובר, זה... אוקיי. וואי, אני צריכה לקבל את השנייה ביום שישי, אני מקווה שזה לא יעשה לי בעיה. אני קיבלתי את השנייה היום ואין לי שום תופעות לוואי, לא בראשונה ולא בשנייה. טוב מאוד. עכשיו, יש לי שאלה, מי שמוקח את התרופה ההידריה, לכמה אנשים באמת יש תופעות לוואי חמורות? אם מישהו התנסה פה בהם. מעט מאוד. חמורות, מעט מאוד. אני, מבחינת תופעות לוואי, לי יש מטופלת שעשתה את הקיף ברגל שמתואר עם זה. שעשתה מה? רוב האנשים מסתגלים להידריה יחסית מהר. זאת אומרת, אני בדרך כלל אומרת למטופלים לקחת את זה בלילה לפני השינה, כדי למנוע מי שזה עושה לו קצת בחילה או דברים כאלה, והגנה מפני שמש. כי זה מגביר את ה... רגישות של האור לנזקי שמש. אני לוקח את שני בבוקר, איך שאני מתעורר, ועד עכשיו אין לי שום תופעת לוואי. מעולה. לא חייב להיות תופעת לוואי לשום תרופה. אוקיי, טוב מאוד. אומרים שהידריה לאורך שנים, אני קראתי את זה, שיש בעיה לצרוך אותה לאורך שנים רבות. יכולה להתייחס לזה? אני אתייחס, עלתה בעבר איזושהי סברה או חשד שהידריה יכולה להעלות את הסיכון להתקדמות ללוקמיה. הדבר הזה הופרך במחקרים גדולים יותר ובקיפים יותר ועם מעקב, פשוט הוא הופרך. ואנחנו לא חושבים היום שיש איזשהו סיכון ריאלי כזה. היא כן מעלה סיכון למה שנקרא non-melanoma skin cancers, כלומר, היא כן מעלה סיכון בטיפול ממושך לגידולים של אור, אבל שהם לא מלנומה והם לא אלימים, והם בדרך כלל ניתנים לטיפול קוסמטי או טיפול מקומי, ובהקשר זה אמרה דוקטורות שצריך להיזהר עם חשיפה לשמש, שהיא גם כן גורם סיכון לגידולי אור, אבל... הופרך בצורה מאוד מאוד יסודית יחסית שיש סיכון לכל אמירות אחרת מעבר לזה. אחד הדברים שתורמים להבנה של טיפול ארוך בהידריה, זה חשיפה להידריה של ילדים עם אנמיה חרמשית. הידריה היא טיפול מאוד מקובל היום למנוע אירועים מוחיים ומשברים באנשים אנמיה חרמשית וילדים. עם אנמיה חרמשית יש ילדים שמקבלים הידריה מגיל 3, 4, 5,
ומקבלים אותה כבר עשרות שנים, ולמרות שזה מחלת דם שיכול להיות שיש בה איזשהו ג'נומיק אינסטביליטי, באופן כללי לא רואים שכיחות יותר, יתר של איזשהם ממאירויות או סיבוכים קשים ארוכי טווח בחשיפה של ילדים להידרוקסיוריאה, והדבר הזה הוא איזושהי דוגמה טובה יחסית לבטיחות של, של הטיפול הזה. זה הדוגמה שאני תמיד נותנת. זה פשוט, זה תרופה שאם את נותנת אותה לילדים בגיל מאוד מאוד צעיר ולאורך זמן, ואנחנו לא רואים את הטרנספורמציה הזאת, אני מרגישה איתה נורא בטוח. אני רוצה לשאול שאלה אם אפשר. תודה. אני כבר שנת... שומעים אותי? כן, כן. אני כבר סובל שנתיים מפוליציטמיה ורה, והייתי מטופל בהתחלה באידריה, והנתונים שלי, גם של ההמטוקריט וגם של ההמוגלובין, התאזנו מאוד. אבל הגרד היה אצלי ברמה בלתי סבירה לחלוטין. ניסו איתי כל מיני אנטי-היסטמינים מיניהם, ועכשיו עברתי לג'קאבי, ועדיין אני סובל מהגרד בצורה לא מתאימה. השאלה שאני רוצה לשאול, אם קנאביס יכול באיזושהי צורה לעזור למנוע ממני את הגרד. מבחינת המחלה עצמה, אני מאוזן לגמרי, אין לי שום בעיה. התוצאות של כל בדיקות הדם שלי טובות מאוד. זהו. בדקו אם יש סיבה אלטרנטיבית לגרד הזה? אני לא שמעתי אותך ברור. אני שואלת אם בדקו היטב אם יש סיבה אלטרנטיבית לגרד. אם יש סיבה אחרת. אני מניחה שכן. כן, בדקו. בדקו. יכול להיות שצריך לשאול את מי שמטפל בך על טיפול בג'קאבי. ג'קאבי ורוקסלוטיניב זה טיפול שהוא מאושר בישראל בסל הבריאות למיילופיברוזיס, ואם אני לא טועה הוא על הגבול קו שני למי שנכשל על הידרוקסיוריה. אז לכאורה גרד, בהנחה שזה כן עשוי להיות גרד של פוליציטמיה ורה, יכול להיות גרד קשה שלא יגיב להידרוקסיוריה, גם שהספירות מגיבות, וג'קאבי היא תרופה מצוינת לגרד. הסבירות שיגיב לג'קאבי היא מאוד מאוד טובה, ופה יש איזשהו עניין של דו שיח עם הקופות חולים, כלומר, אני לא חושב שזה, יש הגדרה ברמת סל הבריאות של לאשר ג'קאבי בהתוויה של גרד בפוליסטמיה ורה, אבל אני חושב שסיכוי טוב שאם נכתב זה דבר שיאושר, ויכול להיות שזה יעזור. זה מה שאני... הג'קאבי אושר לי למשרד הבריאות, קיבלתי אישור ואני משתמש, וזה שיפר אמנם את הנתונים של ההמטוקריט והמגלובין וכל היתר, אבל מבחינת הגרד זה עזר לי במעט מאוד. אם ככה זה חוזר למה שאמרה דוקטור רוט, שצריך לחשוב על, על סיבות אחרות, כי ג'קאבי מאוד יעיל לגרד של, של MPN. לכן שאלתי אם הקנאביס יכול לעזור לי. אפשר לנסות. אני, אין לי הרבה ניסיון עם זה. גם לי. הבנתי. טוב, כמה שאפשר נחיה עם זה. יש לי חולה שמקבלת את זה לכאבי ראש, אבל זהו. אני לא יודעת להגיד לך. תודה רבה. רציתי לשאול, אפשר לשאול? בטח. אפרופו כאבי ראש, הזכרתם את זה כמה פעמים, אני עם איטי מטופלת באספירין בלבד, בסיכון נמוך, אבל כאבי ראש זה דבר שהוא כאילו חי לצידי הרבה. והשאלה אם רק בגללם להתחיל איזשהו טיפול אחר, אם זה דבר הגיוני, או פשוט להתמודד עם זה שיש כאבי ראש. כי בעצם אין לי סיבה אחרת להתחיל אידריה או משהו אחר, הספירות יחסית יציבות, האספירין אמור להספיק. ניסית אספירין פעמיים ביום? כן, כן, הציע לי את זה הרופא, וזה לא, לא עשה משהו. שאלה אם זה סיבה מספקת או שזה בעצם טעות זה, כי אני מאוד צעירה בשביל להתחיל אידריה, לפי איך שאני מבינה. תראה, זה שיקול קליני, זה משהו שבאמת הוא עניין לדיון. זה שאלה,
על חומרת כאבי הראש ועוצמתם ותדירותם וכמה הם מפריעים לך בחיי היום יום ואיך באמת נראות הספירות שלך. זה משהו שהוא לא... אני לא חושבת שאפשר לענות על זה בצורה כזאת של כן לא, אלא צריך לעשות שיקול, כמו שאני עושה בדרך כלל, של כמה זה באמת יכול להיות רק בגלל האיטי, או שיש סיבות אחרות, או שיש דברים אחרים שאפשר לנרמל אותם. צריך פשוט לעשות משהו מאוד מאוד נקודתי ולראות את כל הנתונים שלך. אני מסכים, והייתי מוסיף שאם את רוצה לשאול אם זה סביר לקחת הידרוקסי אורח כדי לנסות לטפל בכאבי ראש, אז לדעתי כן, כלומר זה סביר. כניסיון טיפול, אחת מהסיבות להתחיל טיפול ציטורדוקטיבי, בין אם הידרוקסי אורח או פגינטרפירון או ג'קאבי בהקשרים שזה מתאפשר, זה סימפטומים, ואם מסתבר ש... שטיפול בהדריה או בפג אינטרפרון פתאום מאוד פותר, יכול להיות שלא דרך אגב, אבל יכול לפתור את כאבי הראש. מבחינת השאלה אם זה סביר בגיל כזה צעיר, לדעתי, בכפוף למה שאמרה בתיה, שזה דורש מן הסתם הערכה קלינית מפורטת יותר, אבל לדעתי כעיקרון זה סביר. וזה דבר שאפשר להפסיק אותו? זאת אומרת, התחלתי והפסקתי, לא עשיתי איזה שידוד מערכות? לא. אוקיי, אני אתן תודה. יש לי מטופלים שעוברים בין הידריה לאינטרפרון, הם פחות מרגישים טוב אם זה חוזרים להידריה, זה לא חתונה קתולית, סליחה, אבל זה משהו שהוא נתון לשיקול קליני של מה יותר טוב, מה משיג תוצאה יותר טובה, ותלוי מה המטרה. כי אם התלונה העיקרית של מטופל שלי זה עייפות מאוד קשה, שמפריעה לה בחיי היום-יום, אז אני מתייחסת לזה, אוקיי? זה נתון מאוד חשוב של האם הטיפול עושה יותר טוב או פחות טוב. לא רק מבחינת הספירות, אלא מבחינת החולה. אנחנו מדברים על מבחינתי מחלה כרונית. אסור שהטיפול יפריע לאורך החיים ולחיים היום-יומיים יותר מהמחלה. זה, לי לפחות זה ברור. לא ערן, זה לא... הגישה היא נהדרת. זה שיקול קליני נורא חשוב מבחינתי. אני צריכה שהחולה שלי ירגיש טוב, אוקיי? לא שהספירות יסתדרו לי. מסכים לגמרי. תודה. יש לי עוד שאלה אם אפשר, ששכחתי? בטח. אני סובלת, אמרתי מקודם, מאיטי ו... יש לי הזעת לילה מטורפת, והרופאה שלי לא קושרת את זה לאיטי. אז רציתי לשאול אם כן מכירים את הקשר הזה בין הזעת לילה לאיטי. ועוד שאלה, אני טופלתי במיקרופירין, והיה לי שיעול של 3 חודשים שהקטתי דם, ממש סבלתי, והפסיקו לי את המיקרופירין, אני רוצה לדעת מה התחליף, אם יש למיקרופירין. וגם את הזעת לילה לדעת, אם זה קשור או לא, אם אפשר. אני אענה לך בקצרה, לדעתי זה יכול להיות קשור, אוקיי? שוב, נורא קשה לתת תשובות חותכות על, אתה יודע, בלי להכיר את כל הנתונים וההקשרים, אבל כן, זה יכול להיות קשור, זו תלונה יותר קלאסית של מיאלופיברוזיס, אבל זה בדיוק העניין שאין איזשהו קו גבול שבן אדם יש לו או מיאלופיברוזיס או איטי, יש המון המון חפיפה, ויש אנשים שיהיה להם איטי שלא יתקדם בשנים איטי, אבל עם ביטויים שהם ממש ביטויים של מיאלופיברוזיס, ויש להפך, ויש לה אנשים שעונים על הקריטריונים של מיאלופיברוזיס, ויש להם המון שנים איטי או פיווי והם התקדמו, אבל הספירה שלהם או דברים אחרים נראים כמו איטי, וכן, אני נתקלתי למשל מטופלת אחת שהיא בקבוצה של המיאלופיברוזיס, אבל היא לגמרי מבחינת ספירות והתנהלות המון המון שנים כמו איטי, והתחילו להזהות לילה. וגם את זה צריך להגיד שאחד הנימוקים, אגב, מה שאמרתי שארגון הבריאות הלאומי, למה צריך לעשות ביופסיית מח עצם גם במטופלים, הם מאוד יציבים ועם איטי מאוד מאוד מוקדם, לפעמים מוצאים אנשים שהם pre-PMF, שיש, כל כך קוראים לזה, כלומר שיש קצת פיברוזיס במח העצם, ואולי זה איטי שיש בו יותר גוון של MF, שהוא משהו שגורם להזעות לילה. אז לא עניתי בקצרה, אבל אני חושב שזה יכול להיות,
תמיד יכולים להיות סיבות אחרות, זה מאוד נכון. כמו עם הכאבי ראש, זה משהו מאוד, זה תמונה מאוד נפוצה, מאוד לא ספציפית, ויכול להיות לפעמים שאין קשר. אז גם כאן, יכול להיות שהרופאה שלך צודקת, אבל האם יכול להיות קשר? לדעתי כן. לגבי... בעצם מה הסיבה? מה הסיבה שמזיעים בלילה? למה זה קורה? הסיבה היא ציטוקינים. את שומעת בתקשורת את העניין של משבר ציטוקיני בגלל הקורונה, שאנשים שיש להם קורונה קשה, יש להם משבר ציטוקינים. ציטוקינים זה חלבונים שהם חלק מהתגובה של שפעול של מערכת החיסון. ובמחלות מיאלופרוליפרטיביות יש רמות גבוהות יותר של ציטוקינים בדם. אז זה לא סערת הציטוקינים של אנשים עם קורונה, אבל יודעים למדוד את זה. ואותם ציטוקינים יכולים לגרום להזעות לילה. לגבי אספירין, אז נכון, אני חייב להודות שלא נתקלתי בזה הרבה, אבל יש עניין של אסתמה שקשורה לאספירין, או אספירין שמשרה שיעול, זה משהו שבאמת קורה, ופלאביקס. אני חושב שפלאביקס הוא תחליף סביר לאספירין, שאפשר לנסות, שאולי לא יגרום לזה, אבל מה את אומרת על זה? לבתי יש יותר ניסיון מלי, אז מה את חושבת? לא, לא, אני, במקרים כאלה אני נותנת פלאביקס, אין ברירה, כי אם אתה רוצה לתת משהו שהוא נוגד תסיות, שזה מה שאנחנו רוצים, ואספירין הוא כנראה לא אופציה במקרה הזה, אז אין ברירה, זה מה שעושים. אז עוד לילה דרך אגב, אני, כחלק מסימפטומים של מחלות מהקבוצה הזאת, הן מופיעות אפילו בשאלוני איכות חיים של מחלות מיאלופרוליפרטיביות אחד. ודבר שני, אני הייתי גם שואלת לגבי אפשרות, האם הזעות הלילה שלכם לא חלק מתופעות גיל מעבר? סליחה שאני... זהו, זה מה שהרופאה אומרת, אני בת 50, אני כנראה נכנסת לשלב הזה. כי זה תופעה, זאת אומרת, הזעות לילה בנשים בגיל הזה, זה חלק מהסימפטומים, אני יכולה להגיד, מאוד מעצבנים של הגיל, הם מאוד קשים לשליטה, טיפול הורמונלי, שזה הטיפול המומלץ בחולים עם מחלות מיאלופרוליפרטיביות, זה לא אופציה טובה, אני בדרך כלל לא נותנת, אבל צריך לחשוב אם זה או זה, אוקיי? וזה יכול להיות שילוב. אוקיי, אז קודם כל תודה רבה רבה, ורק אם אפשר, הכדור הזה שאמר פלאביקס, אני מבינה שהוא פחות טוב, זה כאילו מצב של אין ברירה, ואז נותנים אותו במקום המיקרופרין? לא, לא, פשוט כל העבודות בנושא הזה הם על אספירין. פלאביקס פחות נחלט בהקשר הזה. הנוירולוגים למשל, כשיש איזשהו אירוע מוחי, סליחה על זה, אבל מבחינתם הפלאביקס הוא מה שהם קוראים השדרוג על האספירין. אוקיי. פה עם מנגנון טיפה שונה, אבל עם אותה מטרה. אז זה כן אפשרי, למרות שכאילו יש פחות אבידנס על זה. הבנתי. תודה רבה על התשובות המעמיקות, ותודה רבה. אפשר לשאול? בטח. אז מי קודם? האדון? שלום. בבקשה. אני יכול לשאול משהו? כן. תודה. אני... מאובחן כבר המון שנים ב-PV, ואני בן 73, והספירות דם בזמן האחרון הן נמוכות, משהו כמו 12, והפלטלטים בערך 420, משהו כזה. ובזמן האחרון היו לי שתי התקפים של גאוט, של שיגדון ברגליים, וקראתי ששימוש באספירין זה עושה, יש לי גם חומציות בדם, אני לוקח גם משהו על אוריל נגד זה, וקראתי שהדברים האלה יכולים לזרז הופעה של התקפות של גאות, ואז אני הפסקתי לקחת אספירין. האם זה יכול להיות מסוכן עבורי, או שאני אחזור לזה? מה אתם חושבים?
האם אתם, יש לכם איזושהי דעה בנושא הזה? כן. ברגע שספירות משנות את המבנה שלהם, זה השלב שבו אני חושבת שצריך לעשות הערכה מחודשת. זאת אומרת, להפסיק הספירים בגלל הגאו, זה נראה לי פחות האישו. האישו הוא האם יש שינוי בתבנית הספירות שלך. לא, יש... אין שינוי, אין. לא, אבל אתה אומר שההמוגלובין ירד. ההמוגלובין שלי ירד כבר איזה שנתיים. אוקיי. והרופאה שלי אמרה לי שאני מיוצב, אני רק אמשיך עם האספירין. ההמטולוגית שלי. דוקטור אסנת, אולי את מכירה מבית חולים מאיר. מאוד קשה להגיד משהו מאוד מובהק על האינפורמציה כן. שאתה נותן. זאת אומרת, צריך להסתכל על הספירות שלך לאורך זמן ולראות אם יש דברים אחרים שבגללם היוריק אסיד עכשיו עלה אולי למרות העלורים. אחד הדברים שאני מאוד מדגישה בהקשר הזה זה גם לרמת גבוהות של יוריק אסיד צריך להגביר שתייה. זה אחד הדברים ששוטפים את היוריק אסיד ומורידים אותו. כן, אני הגברתי. אני... לא פחות. לא פחות מטיפול תרופתי, אולי אפילו יותר. ולפעמים זה גם עניין תזונתי, צריך לשנות קצת תזונה בנושא הזה. ובקיצור, זה משהו שהוא מעבר למשהו שאני יכולה להגיב עליו רק על סמך הנתונים שאתה נותן כרגע. זה משהו שבהחלט צריך להסתכל על התבנית של הספירות, אם חל איזה שינוי, אם יש משהו אחר מבחינת היוריק אסיד. אני לא חושבת שהאספירין בהקשר הזה הוא הגורם לעלייה ביוריק אסיד. אז כדאי לי בינתיים לחזור לזה ולהתייעץ עם הרופאה שלי. לגמרי. בהחלט. תודה. אני גם חשבתי ככה, אבל רציתי קצת חיזוק. כן, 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 לגמרי, בוודאי. אני מודה לך מאוד, דוקטור רות. בבקשה. אפשר לשאול? אני נכנסתי באיחור כי לא יכלו להעביר אותי, אז אני לא יודעת על מה דובר קודם, אבל אני מבינה שעכשיו אפשר לשאול שאלות חופשים, אם זה נכון. חופשי שאלות. אוקיי, אז אני מטופלת באדריה, אני בת 70, לפני 3 שנים אובחנתי עם תעשיות גבוהות, שהגיעה ל-700. הגעתי ל4 כדורים בשבוע ועליתי שוב ל5, כי הייתה עוד פעם, לא שהייתה עוד פעם עלייה, אלא ה4 כנראה לא היו מספיק, ו... עדיין אני ב-550, לוקחת גם פלאביקס. ולשאלה של הקודמת, שדווקא אני רואה את זה כמשהו שמשודרג יותר מהספירים. אבל השאלה שלי, שמה שמפריע לי זה הטיפול הכימותרפי לכל החיים. ואחד הדברים שמבחינת, הכל בסדר, כל הערכים שלי הם בנורמה, חוץ מהתסיות. הכל לחץ דם, סוכר, הכל תקין. אבל יש לי תופעה של, אני מדי פעם מקבלת תחושה של כמו שפעת קלה, עייפות, אני מתעייפת יותר מהר. ובכל זאת, הפרופסור שלי, שאני מאוד מעריכה אותו, ממליץ לי להישאר עם האדריה, וזה הטיפול. והוא גם, אני רוצה לשאול אם לא יהיה משהו שהוא תחליף לכימותרפיה יותר טוב מהאלטרנטיבות האחרות. את גם שאלת בצ'אט קודם אם יש טיפול חדשני בהשוואה לאדריה? אני שאלתי את זה בפעמים הקודמות, לא הפעם. אוקיי, כי מישהו גם כן שאל. כי זה מאוד מטריד העניין של הכימותרפיה, אני לא יודעת אם החולשה היא מהכימותרפיה או החולשה היא מהמחלה עצמה, שקצת יש לי עלייה והפרופסור מציע לי לקחת
לעלות לשישה כדורים בשבוע. אפשר לשאול, הסיבה שאת לוקחת הידרוק סיורי זה רק בגלל הגיל? או שהיה... רק בגלל התעשיות. התעשיות שלי הגיעו ל-700. אז הציעו לי בגלל הגיל לקחת, להתחיל בהידריה. 700, אפשר לחיות עם תעשיות של 700. כלומר, הסיבות לקחת הן בדרך כלל או גיל, או מי שבאמת היה לו אירוע, אבל... היה לי משהו שלא ידעו להגיד לי בהדסה ירושלים, הגעתי עם תחושה של, שלא יכלתי לבטא את עצמי בחצי דקה או דקה, וזה זה היה לי משהו שעברתי את כל הבדיקות, לא נמצאו עובדות מבחינת הבדיקות על אירוע מוחי, אבל הם אמרו, ייתכן אירוע חולף. תתחיל לקחת פלאביקס, אבל לאט לאט התעשיות התחילו לעלות, אחרי 3 שנים כבר הופרנתי, אז אפשר אולי לקשר את האירוע שהיה, אפשר גם לא, אבל יתר ביטחון, נותנים לי את ההדריה. השאלה שלי אם זה מה שמחליש אותי, כי אני, היה לי הרבה כוחות. אז תראי, לא, אני לא חושב שצריך להתייחס להדריה ככימותרפיה, אוקיי? כלומר, ברמת ה... קבוצת תרופות זה סוג של כימותרפיה מאוד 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 עדינה, אבל שהיא לא כרוכה בהרבה תופעות אחרות של כימותרפיה, וגם התייחסנו לזה, כלומר, מה שנקרא ממירויות משניות, או העלאה של סיכון לממירויות משניות, למעט אותו עניין של הגידולי אור שהם לא מלנומה, אז אנחנו לא יודעים שזה עושה. האם יש תופעות לוואי אחרות, כאבים כרוניים, בעיקר ברגליים, או איזושהי חולשה שנגרמת מזה, אז יותר סביר שחולשה היא ביטוי למחלה המיאלופוליפרטיבית שהדריה לא מספיק משתלטת על, על הציטוקינים, אבל אי אפשר להגיד בוודאות שלא, ויכול להיות שבנסיבות מסוימות, אם את מקבלת טיפול מונע, אז אפשר לעשות איזשהו ניסיון הפסקה כדי לראות אם תרגישי הרבה יותר טוב. אירוע זה שיש אירוע נוירולוגי חולף בלי שום הוכחה, זה משהו שאנחנו רואים המון, ודעתי האישית זה שכן צריך להתייחס לזה ברצינות, כלומר... אני מתייחסת לזה מאוד ברצינות, ואני לוקחת את מה שאומרים לי, השאלה שלי באמת, אני מתעקשת לא לעלות יותר מ5 ימים בשבוע את ההדריה, והפרופסור הולך איתי, הוא משתף איתי פעולה, אבל... זה משמעות למספר של התעשיות, למספר של... זה לא גורם לעייפות כשזה עולה, לדעתי, אולי כמשקף פעילות מיאלופרוליפרטיבית מאוד באופן עקיף, והנה, אפרופו מה שאמרתי על השתתפות במחקרים, אין לנו מדדים מאוד טובים למצב הדלקתי, יש קצת, אפשר לקחת LDH, CRP, פרופיל מעבדתי יותר רחב, ולראות אם זה גבוה וללמוד מזה, אבל אין אסוציאציה ישירה בין הספירה, לא בין הספירה של תסיות לתסמינים, יש אנשים עם ET ותסיות כמעט קינות שיהיה להם תסמינים סוערים יותר, ואנשים שחיים עם 2 מיליון תסיות. הדבר היחידי בעולם האיטי שיש קורלציה בינו לבין המספר של התסיות, זה דווקא נטייה לדמם. ככל שהתסיות הן מאוד מאוד גבוהות, יש יותר סיכוי שיהיה חסר של פקטור וון ויליברנד, שדוקטורות דיברה עליו. אבל זה גם לא אומר, כלומר, יכול להיות שהתסיות מאוד גבוהות בלי חסר וון ויליברנד. ולכן אין איזשהו יעד מספרי של תסיות בטיפול, למעט אותו מקרה יוצא דופן שאנשים עם חסר וון ויליברנד, שאז יש... הכרח להוריד למטה את התסיות. אז... ולכן אני חושב שאם יש אפשרות שאת סובלת מתופעות לוואי של הידרוקסיוריה לא ספציפיות, אני חושב שזה סביר לעשות ניסיון של הפסקה, אבל נורא חשק לתת תשובות. יש לי עוד סימפטום שאני יכולה להגיד, מה שעוזר לי זה שהליכה ברגל, אחר כך אני מרגישה כוחות, זה משהו ש... מביא לי כוחות, אז יכולים לפרש את זה כמשהו שהוא רגשי, יכולים לפרש את זה כמשהו שהוא מחלתי, אז אני ממש לא יודעת למה לפרש את זה. אני יכול להגיד לך בעניין הזה שב-MPN יש ממש מחקרים שראו את זה, יש איזשהו אחד ממומחי ה-MPN שהוא ב... לא משנה, בארצות הברית, בדק השפעות של כל מיני טיפולים פארה-רפואיים, כמו יוגה וכמו התעמלות וכמו שחייה, וכמו דיקור סיני, על well-being, על תחושה כללית טובה במטופלים עם MPN, והראה לפחות עם יוגה, ממש מוכח שיוגה עוזר ומוריד סימפטומים. אז אני מפקידה. המלצות שלי לאנשים זה לפנות
וממש לא לרפואלטה, לא לכל מיני אירידולוגיה תלת-ממדית או כל מיני דברים כאלה מאוד מוזרים, אלא לדברים קונבנציונליים שהם פעילות תומכת, יוגה, מדיטציה. אירובי. אירובי. הליכה של עד 5 קילומטר ביום, אני בן אדם אחר. אבל, ואני עוד מקפידה, לא תמיד יוצא לי 5, אני מאוד מקפידה, אבל אם אני רק נחת יותר מדי, אני מרגישה כמו שפעת. זה פשוט משהו, אני באמת לא יודעת למה זה לשייך את זה, למחלה, למה? אני מאמינה גדולה בספורט. אני חושבת שספורט זה ריפוי לחלק מתחלואי העולם המערבי בכלל. זה כל מי שנמצא פה, ומי שמכיר אותי יודע שאני חסידה גדולה של פעילות גופנית. להכל. חלק מהאפקט של פעילות גופנית זה שחרור של חומרים שנקראים אנדורפינים, שזה חומרים גורמי תחושה טובה. ומי שעושה פעילות גופנית באופן סדיר, מכיר את הדאון של כשהוא לא עושה פעילות. אני מרגישה את זה. ונכון, אתם מכירים את זה, של מי שעושה פעילות וצריך את צריך את ההליכה הזאת? אני זה סוג של התמכרות, כי האנדורפינים מופרשים, זה חומרים דמויי מורפין שמופרשים במוח שלנו, נותנים לנו הרגשה נורא טובה, ויש, זה בהחלט מסביר את זה. אוקיי. אבל מה ששאל, לי יש כרגע קבוצה שמתחילה להיות משמעותית בתוך המטופלים שלי, שהעברתי אותם מהדריה לאינטרפרון, בגלל כל מיני סימפטומים. ואני רואה תוצאות מצוינות עם אינטרפרון. אז חלק, היו לי 2 שחזרו מאינטרפרון להידריה, אחרי שניסינו את זה, אבל זה גם אופציה שאי אפשר לדון עליה. כי לחלק מהאנשים שמרגישים פחות טוב עם הידריה, מרגישים הרבה יותר טוב עם אינטרפרון, ושוב, זה לא איזה סוג של אם עוברים, אז אי אפשר לחזור, אפשר גם לחזור. השאלה אם באמת זה יעשה את העבודה כמו ההידריה של הורדת התסיות. מבחינת טיפול המחלה זה טיפול מצוין. אז למה לא, אז אני מאוד התנגדתי להידריה, אז למה לא, למה הפרופסור אומר לי כל הזמן, זה טוב בשבילך, אז אני לא מבינה. זה נחשב לטיפול קו ראשון. אז שאם המצב מתדרדר עוברים לדבר אחר? זה מה שאני נוהגת לעשות. אפשר עוד קטנה? אני רק רוצה עוד משהו קטן, כשמדברים על דימום, עכשיו היו כמה ימי חמסין, ואני לא יודעת מה ההגדרה של דימום, האם כינוח של האף בבוקר וקצת הפרשת דמית, זה נחשב לדימום? לא ברמה הזאת. או אם אני עם כסם ואני מנקה בין השיניים, האם ואני רואה שיש קצת תקוות, זה נחשב לדימום? אני לא יודעת למה להתייחס, כי בעבר לא התייחסתי לדברים האלה. שוב, זה סוג הדברים שכדאי להזכיר אותם בביקור הבא אצל הרופא שלך, כי זה שאלה של כימות, של איפה שמים את הגבולות על הדברים האלה. ואני, זה עלה לי לתשומת ליבי בגלל עכשיו לפני החיסון השני, שהעניין הזה שיש לי, אני צריכה להתייעץ עם הפרופסור לפני, או שזה לא קשור. אוקיי, לחכות לביקור הבא. להחזיק קצת זמן אחרי הזריקה. פשוט להחזיק את המקום קצת יותר זמן, זה הכל. אוקיי, תודה. שלום, אני יכולה לשאול שאלה? בבקשה. יאללה. היי, תודה. האמת זה שתי שאלות קצרות, אבל אני אעשה להזדרז. קודם כל, אבא שלי הובחן עם PV. עכשיו, רציתי לדעת, זה קרה ממש לאחרונה, והאם יש משהו ברמת התזונה לעשות שיכול, נגיד, להרע את המצב הזה, להימנע ממנו או לשפר אותו, אז דווקא כן להתחיל לצרוך אותו, משהו כזה? להימנע מהתייבשות. להימנע מהתייבשות? לא הרבה. אוקיי.
לשתות הרבה. פרופסור רון, שהיא המטולוגית מאוד מאוד ותיקה אצלנו, הייתה, לימדה אותי שבחלק מהמטופלים היא ממליצה על דיאטה דלה בברזל, ורואה שעוזר קצת להוריד את ההמוגלובין. אני לא בטוח שזה מתאים לכל אחד ובכל מצב, אבל, אבל אני השתכנעתי ממנה שיש כמה וכמה מקרים דווקא באנשים בגיל מבוגר, שהקפדה טובה על הורדת ברזל בדיאטה אפשרה להם לאזן את הפוליציטמיה ורה, בלי צורך בהקזות דם והדריה. אז זה לא איזה טיפ, אני לא רוצה שזה יתפרש כאילו אני מציע פה לעולם לעשות את זה, ואני ראיתי גם, יש גם מקרים ש... שזה מחמיא חסר ברזל, וזה גם פוגע באיכות חיים של אנשים, אז, אבל זה איזושהי... אני אדגיש את הנקודה שאתה אומר, כי אני נתקלת באוכלוסייה שצורכת לפעמים כמויות, אני לא, בעיניי, של מולטי ויטמינים, שחלקם מכילים ברזל, בכל מיני צורות, אוקיי? כל מיני תוספים שמייבאים מארצות הברית באופן... באופן פרטיזני כזה או אחר, והם כולם מכילים רמה כזאת או אחרת של ברזל, צריך קצת להיזהר עם זה. אוקיי. להיזהר עם תוספים. בסדר גמור, תודה. אני רוצה להוסיף בשבילך, רותם, היה מפגש MPN לפני כמה שנים באיכילוב, גם של חליל האור, והייתה שם הרצאה על תזונה עם פוליציטמיה ורה ואיטי, אני מאמינה שזה מוקלט ושזה יוכל לעזור לך מאוד. תנסי לשאול את גיורא או מישהו מהעמותה אם יש לו את זה. אוקיי, תודה רבה, אני אבדוק את זה. ממש תודה. והשאלה הנוספת היא לגבי הדימומים שעליהם כאילו רק הבנתי עכשיו שיש את זה. עד עכשיו דיברנו על העניין של, של קרישיות יתר, הוא גם לוקח, הוא מטופל בהדרה יחד עם הפלאביקס וליפיטור. עם ה... וליפיטור. השאלה אם יש מה לעשות עם העניין של הדימומים. כאילו, להימנע ממשהו, לעשות משהו, לשמור באיזושהי צורה, או למה לשים לב למעשה. לבדוק את הפולבילפרנק, לראות שהוא בסדר. לראות את הפקטור הספציפי שיכול לרדת במקרים האלה, כי זה הרבה יותר נדיר בפוליציטמיה מאשר ב-ET, אבל זה הדבר, זאת הנקודה. אוקיי. בסדר גמור. תודה רבה. עזרתם לי מאוד. ממש תודה. שאלה קטנה נוספת ברשותכם. האם העובדה שלוקחים תרופות כמו הידריה וג'קאבי יכולה להשפיע על יצירת נוגדנים בחיסון של קורונה? אנחנו לא מספיק יודעים, ואנחנו מעריכים שאו שהתשובה היא לא, ולדעתי במקרה של הידריה זה סביר שלא, ג'קאבי זה קצת, או שהתשובה היא לא, או שהתשובה זה שזה נכון בכלל לתרופות מדכאות חיסון שניתנות במחלות המטולוגיות. מה שאנחנו חושבים זה שגם אם זה מפריע קצת לתגובה של ייצור נוגדנים לחיסון, זה לא מונע את זה בכלל, ולכן עדיף להתחסן, כי, וגם ראו את זה אגב במחקרים הגדולים שעכשיו מתפרסמים של החיסונים, שגם מי שלא מייצר תגובה חיסונית מלאה ופוטנטית וחזקה ומייצר באופן חלש נוגדנים, זה מגן עליו מלפתח מחלה יותר קשה במידה והוא נדבק בקורונה. ולכן ההמלצה שלנו להתחסן היא כל כך גורפת. עכשיו, ג'קאבי זה תרופה שיש לה איזושהי מודולציה על מערכת החיסון, היא גורמת לאיזשהו דיכוי חיסוני, רואים, יש יותר סיכון לזיהומים לא טיפוסיים, למשל זיהומים בהרפס, באנשים שמקבלים ג'קאבי, זה לא דיכוי חיסוני חזק לזרוע של ייצור נוגדנים, ממש לא, ואני מעריך שלא, אני לא יודע, אבל אני מעריך שזה לא פוגע משמעותית בתגובה של הייצור נוגדנים, אבל אנחנו לא יודעים, אבל כן, זו תקופה שמדכאת את מערכת החיסון, ואנחנו נלמד ביחד בחודשים הקרובים. אבל מה שאנחנו מאוד משוכנעים, יש חולים שמקבלים מבטרה, שמקבלים גזייבה ומבטרה, נוגדנים ל-CD20, זה תרופות מאוד מאוד נפוצות, אלה תרופות שאנחנו רואים שזה מוריד את תגובת ייצור הנוגדנים, ועדיין יש ייצור נוגדנים, ויש דוגמאות לזה שייצור חלש של נוגדנים מגן מלפתח תחלואה יותר קשה, ומכאן ההמלצה להתחסן בכל מקרה. תודה רבה על התשובות המלומדות שלכם. אני אגיד עוד משהו, אין על מה, שהמון אנשים הרי שואלים אותנו את זה במרפאות, ואני חוטב לאנשים המלצות לקופות,
עשיתי את זה בהקשר של אחרי קורונה, לפני שבאו החיסונים, אבל בשבועיים שלושה האחרונים בהקשר של החיסונים, אני מבקש המלצה לבדיקת נוגדנים בקופה. אוקיי, אני רואה גם ראומטולוגים שמבקשים את זה. וזה משהו ש... שוב, הכל אנחנו לומדים תוך כדי תנועה. הקופות עוד לא הסדירו מתי הם מאשרים את זה, מתי הם לא מאשרים את זה. כנראה זה קצת יותר יקר מהבדיקות הסטנדרטיות של ה-PCR של המטוש לקורונה, אבל עד עכשיו כל מי שאישרתי קיבל את זה מהקופה. ובעיניי זה נורא פשוט, כלומר, כמה שבועות אחרי המנה השנייה של החיסון, חודשיים, שלושה, שזה הזמן שבו אמורה להיות תגובת נוגדנים. פשוט לבקש לבדוק את הנוגדנים, ואתה תקבל תשובה יחסית אמינה לשאלה הזאת. זאת אומרת, דרך... תודה רבה, אני מודה לכם מאוד. אני אשמח לשאול שאלה. מה? במכבי זה מאוד מוסדר, יש, כאילו, אתה יכול להיכנס לבדיקות, ויש אינדיקציות מאוד מסוימות, אתה מסמן את האינדיקציה ומקבל את זה, בלי שום בעיה. ובכללית? אין, לא יודע. אז אפשר לעשות את זה פרטי, אם כך. אני לא קיבלתי אף סירוב עד עכשיו. אז רק אחרי חודשיים? מה זה? רק אחרי חודשיים מהחיסון השני? ראומטולוגים שאני מכיר ממליצים כמה שבועות דרך אגב. אוקיי. אבל שוב, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. לפחות שבוע אחרי החיסון השני, כי החיסוניות המלאה מופיעה בין שבוע לשבועיים אחרי החיסון השני. אבל כמה שבועות אחרי, בעיניי זה סביר לגמרי, לבקש בדיקת נוגדנים. יש לי שתי שאלות בבקשה. שאלה ראשונה זה שמהרגע שנודע לי על המחלה, על הייתי בעצם במשך שנה וחצי, הספירה אצלי מאוד גדלה באופן מאוד משמעותי. זה התחיל ב-500 והסתיים ב-1,700,000. ועכשיו אני כבר מטופלת. באינטרפרון התחלתי, וממש השבוע עברתי לאדריה. אני בת 42. ואני רוצה לדעת האם הקפיצה המשמעותית הזאת יחסית, והטיפול בגיל שלי, יש להם איזושהי השפעה, איזשהו צופה פני עתיד. איך הולכים להיראות, יודעים מה הקשה בין ה... גידול המשמעותי הזה לאיך המחלה הולכת להתקדם בשנים הבאות? אני לא חושבת שהמספר הוא הדבר החשוב. אני חושבת שצריך להסתכל על הפרופיל של הגנטי שלך, כאילו על המוטציות, וללכת משם, כי זה הרבה יותר משפיע מאשר המספרים. אוקיי, את יכולה לפרט את זה? מה זה אומר? יש מוטציה מסוימת, אם יש לי ג'אק, אז זה יותר. יש לי קרליטוקלין. אז יש לזה השפעה מסוימת כזו או אחרת, כן, על איך שהמחלה הולכת להיראות אצלי בשנים הבאות? כן, כן. הפרוגנוזה היא מצוינת, באמת. אני חושבת שלא הראינו את העקומות, אבל העקומות הן פשוט... מאוד דומות לאוכלוסייה רגילה. זה מחלה קרונית שצריך כל הזמן להתייחס אליה, אבל לא, כאילו, לא מבחינת... לכן אני נורא מדגישה את העניין של איכות חיים. נורא חשוב לשמור על איכות החיים שלה. זאת אומרת, המספרים פחות חשובים לי מאיך את מרגישה. כן. כאילו, ככה אני נוהגת. אוקיי. Okay. תודה, ועוד משהו, אני יודעת שסורוקה עשו בזמן הקורונה איזשהו מחקר של אינטרפרון, טיפול בקורונה עם אינטרפרון. הם כבר פרסמו את התוצאות שלהם, יודעים מה ההשפעה, כי כל הזמן שאני לקחתי אינטרפרון אמרתי לעצמי, אוקיי, אז אני כנראה, המחלה הזאת רחוקה ממני. אז אתם יודעים? יש לכם את המידע? אני לא שמעתי על זה. אני יודע שניסו ג'קאבי כטיפול בשלב של הסערת ציטוקינים של הקורונה. מה שג'קאבי עושה זה מפחית תגובה דלקתית וציטוקינים, וכנראה שלא הייתה איזו הצלחה מזהירה. ועל אינטרפרון זה מאוד הגיוני, אבל לא שמעתי את זה. אני יכול לשאול את החברות מסורוקה. מעניין שאת אומרת את זה. כן, עשו את זה בסורוקה, אני לא יודעת מה התוצאות. לא יודעת, אבל זה נשמע הגיוני שאינטרפרון יהיה, הוא אימון מודולטור מאוד משמעותי. אז זה נשמע אטרקטיבי.
אני למדתי מאוד להתייחס יפה לאינטרפרון, שתגובות יפות, כאילו מבחינת כטיפול במחלה. האמת שלי זה עזר, אבל זה עשה לי נשירת שיער מאוד משמעותית, אז החלטתי לעצור עם זה. אוקיי. תופעת לוואי לא סימפטית כל כך. קיבלת פג או רגיל? קיבלתי את הפג אחת לשבוע. האמת שזאת הייתה תופעות הלוואי היחידה. נורא פחדתי מתופעות הלוואי, וזה דווקא עודד אותי. אוקיי. אחרי חצי שנה החלטתי להפסיק. תודה. חצי שנה זה בערך הזמן שצריך לתת צ'אנס לטיפול באינטרפרון, אז זה נשמע סביר, ואני רק מחזק את מה שבתי אמרה, אני חושב שלא צריך לחשוש מלקחת אדרעה הרבה זמן, ואני חושב שאין משמעות, ממש אין מאוד משמעות למספר של התסיות האבסולוטי, כל עוד נטייה לדמם שצריך לברר אותה, ושוב חוזר למה שאמרתי בחלק של ההרצאה, החשיבות של המוטציות, קל רטיקולין באופן כללי היא הפרוגנוזה היותר טובה, או כלומר התקדמות הרבה הרבה יותר איטית, אבל גם בתוך הקל רטיקולין יש שני תתי סוגים, יש טייפ 1 וטייפ 2 קל רטיקולין, והטייפ 2 קל רטיקולין הפחות נפוץ הוא קצת יותר הולך עם סיכון, קצת יותר גבוה להתקדמות. ויכול מאוד להיות, זה לא משהו שדורש ריצוף עמוק ופאנלים חדשים, הבדיקות הבסיסיות בקופת חולים, אם אני לא טועה, לפחות אלה שאני ראיתי, נותנות טייפ 1 או טייפ 2, אז זה משהו גם כן לברר. שוב, זה, את יודעת, הסתבר שזה טייפ 2, זה לא הולך לשנות שום דבר את איך שאת חי את החיים שלך, ויכול להיות שעדיין יעברו עשורים רבים בלי התקדמות, אבל שוב, זה בדיוק מה שאמרה דוקטורות, שהיום הפרופיל המולקולרי הוא מאוד חשוב בהבנה, של המחלות האלה, כולל באיזשהו ניבוי של מה יהיה בעתיד, אבל ניבוי הוא תמיד מוגבל, תמיד, גם עם כל הכלים המתוחכמים שלנו. תודה. תראי, אני מוכרחה להגיד, הרפואה מתקדמת בשנים האחרונות בערך כמו רמות המחשוב, זאת אומרת, זה הולך כבר בקפיצות, זה לא כמו פעם שהלכנו צעד אחרי צעד, אנחנו היום עם היכולות, למשל עם הרולקסור, עם כל מיני דברים אחרים, הטיפולים שאנחנו מסוגלים לתת היום, הם הרבה יותר ממוקדים ממה שהיה פעם, ואני מאמינה שבשנים הבאות, אנחנו נהיה עוד יותר ועוד יותר ממוקדים. זאת אומרת, אנחנו נבין איך המוטציות האלה עובדות, נקודתית, ונמצא איך לעשות את ה... כאילו להתאים יותר טוב זה מפתח למנעול, כמו ב-CML, יש לנו PCR-A, יש לנו חלבון שאנחנו יודעים בדיוק מה הוא הולך לעשות, ויש לנו קבוצה של תרופות שמנטרלת את האפקט הזה, אוקיי? ואני די מאמינה שזה מה שהולך להיות, כי ככל שאנחנו מבינים יותר את המשמעות של המוטציות האלה, זה לא רק שאנחנו יודעים להגיד, מה אנחנו מצפים שם שתהיה התנהגות הקלינית, אלא גם איך לקחת את המוטציה הזו ולהתאים לה טיפול, להתאים לה מפתח בדיוק לדבר הזה. ואני מאמינה שאנחנו הולכים לשם. תודה, אני אשמח, אבל אני מניחה שגם המחקר משקיע יותר במוטציות הנפוצות יותר. נכון? ופחות מן הסתם במוטציות שהן פחות, פחות נפוצות במחלה. זאת אומרת... קלר זה מספיק נפוץ. זה מספיק נפוץ. היום יש, היום עוד אפרופו כל הקונספטים החדשים, יש דבר שנקרא basket trials, כאילו מחקרי סל, שלוקחים במקביל את כל המוטציות האפשריות ועושים ערוץ לכל מוטציה. אז אפרופו ההתקדמויות האלה. אני מאמינה שאנחנו הולכים לדברים מאוד מאוד ממוקדים. לגבי הבדיקה, נעשה לי לפני 4 או 5 שנים את הג'אק 2, שהוא נמצא נמוך או בינוני, משהו כזה. השאלה שלי אם במשך השנים לא יכול להיות, להתפתח שם משהו עוד נוסף. האם עושים את זה כל כמה שנים, את הבדיקה של ה...
יכול להיות. אנחנו יודעים למדוד כמות. בדיוק. גם אפשר למדוד כמות של ג'אק טו, כלומר איזה אחוז מתאים את הג'אק טו. כלומר זה ממש, זה דבר שנקרא עומס אללי לגבי ג'אק טו, ואנחנו יודעים לבדוק את זה היום. אוקיי? ויש בין עומס אללי של 20 או 30 אחוז ל-100 אחוז. דרך אגב, צריך להגיד את זה בהסתייגויות, אנחנו חושבים שיש הבדל. זה לא, חלק מזה זה גם כן למידה תוך כדי תנועה, ועוד לא הבנו את כל ההשלכות. אבל אנחנו כן יודעים לבדוק את זה. אנחנו יודעים לבדוק מוטציות נוספות. האם עושים את זה תקופתית כל כמה זמן? לא בהכרח. עושים את זה בהתאם למהלך הקליני. יש אנשים שיכולים שנים להיות יציבים, ואז אנחנו, מי ששנים יציב, לא מעניין אותנו בדיוק אם הוא מפתח משהו חדש, אבל ברגע שאנחנו רואים רמזים להתקדמות, בין אם זה משהו שבן אדם חווה, כאבי ראש חדשים, או גרד שמחמיר פתאום, או חולשה, בין אם זה מדדים במעבדה, LDH שעולה לדוגמה, או אנמיה שמעמיקה, או תסיעות שהולכות ויורדות. אז כל שגדל. שלל שינויים במהלך, אז היום אנחנו נוטים להגיד, כן, בואו נעשה ביופסת מח עצם, ונקבל תמונה מקיפה אם יש שינויים נוספים. ולמה לא להסתפק כמו שעשו לי מהווריד? יכול להיות שכן. יכול להיות. יכול להיות קצת נשמע אחרת. אגב, אפשר, חלק מהמוטציות האלה גם אפשר לבדוק בדם רגיל. זאת אומרת, אבל אם קבעו לי נמוך, אני לא זוכרת נמוך או בינוני, זה יכול להשתנות עם הזמן. זה יכול להשתנות עם הזמן, זה יכול להשתנות עם הזמן. ואני עוד פעם גם אסכמה, זה יכול להשתנות עם הזמן, ויכול להיות שעם כל הבדיקות החדשות שאנחנו מספרים עליהן, לא יהיה מקום, או אפשר יהיה לבדוק, אבל זה לא יוביל לאיזשהו שינוי משמעותי בטיפול. זה משהו שאנחנו ממש לומדים אותו, ממש ממש לומדים אותו תוך כדי. אבל כל זמן שער ערכים הם בנורמה, אז אין טעם לעשות. נכון. אוקיי. תודה. טוב. אנחנו לדבר. נכון? מה זה? אנחנו לדבר עם האנשים. קצת... והרבה תודה לכם, כי התשובות האלה הן מאוד מאוד משמעותיות. הידע, להרגיע, זה חלק, אני חושבת, מהטיפול שהוא מאוד משמעותי, והרבה תודה. בשמחה. תודה רבה. שלום לכולם. ביי. תודה רבה. בכיף להתראות. להתראות. תודה רבה.